חשבתי שאנחנו לא אמורים להיראות ביחד, שאת שומרת ממני מרחק קצת, שאת מעריצה אותי מרחוק. כמו ליטל דאבו שעכשיו דופקת לך מבט של רצח בעיניים. שככה כל היום. בכל מקרה יש לנו בעיה, איכשהו הידיעה על הזוגיות שלנו דלפה לאיזה אתר החנות באינטרנט, ועכשיו כל האינטרנט מלא ב... שנייה, יש לי טלפון. ליטל דאבוש? לא, יותר גרוע. אמא שלי. שנייה, זה קצר. הלו, אמא, אני לא יכול לדבר עכשיו, אני פשוט ב... כן? כן. אני מקלטת משהו באינטרנט. טוב, אמא, אני לא יכול לדבר עכשיו. כן, ברור שתהיה ראשונה לדעת, בטח. ביי. אחלה, איזה יופי. משהו רע? עכשיו גם אמא שלי חושבת שאנחנו זוג. זה אומר שאני צריך לבוא איתך לארוחת שישי? זה לא מצחיק. ארוחה, בואו נשים לזה סוף. היי, היי, היי! אני לא חושב שזאת הדרך לשים לזה סוף.